ערב טוב לכם מהיכל התרבות בתל אביב, הפעם התוכנית של ריקלין ושות' תהיה התרבות, פה. כיכר התרבות, כיכר התרבות. אוי, הנה האיש של התרבות. היכל התרבות, הבימה. לא, זה כיכר, הכיכר נקראת בצורה אחרת, לא? נדמה לי. לא, זאת כיכר התרבות, כיכר הבימה טכנית זה קצת מאחורי הכביש. אוקיי, כיכר התרבות, בסדר, נדב פרי, ערב טוב. אתה בחרת את המגרש הביתי, נכון? רצית להגיע למקום הכי נוח לך, הכי אוהד, הכי אמפתי. ברור, ברור. הכי אוהבים אותנו. מה שלומך, נדב פרי? מצוין, מה שלומך אתה? בסדר גמור, קצת מודאג מהקורונה, רן רזניק, מה המצב שלנו? לא טוב. למה? אנחנו ב... גל שני מואץ, אלפי מקרים ביום. אני מציע שבגלל שאנחנו נמצאים באירוע, תשמרו מרחק, בואו נדגים איך צריך עמידה נכונה. שמת לב איך הוא לקח לי את המיקרופון. 1,000 נדבקים ביום, אזהרות של משרד הבריאות שהגל הזה עלול להיות יותר חמור מהגל הראשון, ודרישות של משרד הבריאות לעוד הרבה מאוד החמרות, כולל סגירת כל הקייטנות בארץ ועוד ועוד. אפשר לשאול אותך שאלה, כן. משהו מוזר, תראה. בחורף הסבירו לנו שהנגיף נמצא הרבה יותר זמן על משטחים, כי קר והוא מחזיק מעמד. עכשיו אנחנו בקיץ. ההדבקה עם הנקידת זהירות יחסית, עם מסכות, עם חום, הרבה יותר גבוהה מאשר החורף. אני כבר מבולבל. לא, אתה לא מבולבל, מה שהסבירו לך אז בחורף היה לא נכון. אמרתי לך את זה אז, שזה לא נכון, וזה היה אז לא נכון, וגם היום לא נכון. בכל העולם החום לא משפיע על הנגיף, ואולי אני כבר מסכם, אבל אני אגיד שעדיין רב הנסתר על הגלוי בנגיף הזה, ולא יודעים עליו הרבה. עובדתית, בקיץ הוא ממשיך להתפשט. טוב, בוא בנקודה הזאת, יש לנו הרבה מה לדבר על הקורונה, וזה באמת הנושא אולי הכי חשוב היום על סדר היום. ונחזור לרן רזניק בהמשך. עוד כמה נושאים שאנחנו רוצים להתעסק בהם, גם נדבר על המשבר הכלכלי שפוקד את מדינת ישראל כתוצאה מהקורונה. גם על המצב הביטחוני, גם על מה שקורה בפייסבוק. כן, מה קורה בפייסבוק? שמעתי שאתה עכשיו מוביל, יחד עם שורת חברים מתוקשרים שלך, קמפיין, תראה... תקשורת הימים. כן, ממש צוקרברג כרגע... הוא לחוץ מקוקה קולה, הוא מוטרד מווריזון, אבל אתם שברתם אותו. אני שמעתי שהייתה ישיבה דחופה במטה פייסבוק, אחרי שהם שמעו שרל סגל, ינון מגל ואני, החלטנו שלאור המצב בפייסבוק, לאור המצב שהחליטו שאני חלק מקהילה נדב, ואני צריך לדעת באיזה מילים להשתמש, וכשאני לא משתמש במילים הנכונות יש ועדה שמחליטה. אז תסביר, כי לא כולם עוקבים אחרי הקמפיין הטרי שלך וחברי חלי הימים. תשמע, בשבועיים האחרונים מחקו לי סטטוס אחד, ומחקו סטטוס שבו הרחתי מישהו בערוץ 20. שאתה בדרך כלל התכנים שאתה מעלה הם שווים לכל נפש ונינוחים על פי רוב, לא? הבנתי. אני רק שואל, אני רק מנסה להבין. נדב, זה יגיע אליך בסוף. אתה מבין שאני השבוע בסוף אני זה שיספיד אתכם. אתה תספיד אותם, כן. בדיוק. ערב טוב לירז מרגלית. ערב טוב, שמעון. איך אגב כששמעת ששלישיית האסים החליטה להחרים את פייסבוק? לא הופתעתי. שלושת הטנורים. זה לא הפתיע אותי בכלל. אני גם אסביר למה. בסופו של דבר, אני חושבת ששלושתכם, אם מותר לי לומר, בלי להוציא ממך יותר מדי כיתור, החלטתם שהדרך שלכם להתבטא זה להיות כמה שיותר פרובוקטיביים, כמה שיותר לעורר עניין, ואני חושבת שבשלב מסוים הגבול שלכם מתשתש. אבל אנחנו מבטרים על כלי. אנחנו מבטרים על כלי. מה זה פרובוקציה? אם אני צריך, פרובוקציה צריכה כלי, לשאת אותה. אם אני מבטר על פייסבוק, אני מבטר עליה. נשאלת השאלה אם אתה גם מוכן לוותר על הטוויטר. נכון. יש רבים, רבים, רבים שואלים אותנו. אני אגיד לך מה אתה עשית פה, אולי אפילו בלי שאתה יודע מה עשית פה. אתה אמרת, אני מוכן לוותר על פייסבוק, כי מבחינתי זאת פרובוקציה יותר גדולה. אני רק אתן לך דוגמה למותר. כלומר, אין שום דבר ענייניות. את לא מאמינה לי שאנחנו עניינים. אין ענייניות. אצלך ואצל שלושת המוסקיטרים, אבל אני אומרת את זה בהרבה אהבה, ואני גם אסביר למה. למה? בסופו של דבר... רגע, מה למה? אתה אמור להגיד עליי. אני אגיד לך משהו. למה? א', זה לא מה שנאמר לי בחוזה. זה פוגע בי. זה לא בחוזה. אבל לא, אבל אני רוצה... אני אגיד לך למה, כי אתה קצת מוכן להקשיב לי, כי אתה יודע שאני מדברת מאהבה. אני אסביר לך למה. בסופו של דבר, יש את המותגים המאוד מאוד גדולים, אם ניקח רגע את ליווייס, ועוד מותגים כאלה שהפסיקו לפרסם בפייסבוק. למה הם הפסיקו לפרסם בפייסבוק?
כי הם אמרו, אנחנו לא מוכנים שיהיה את הכיתוב הזה, ואנחנו חושבים שצריך רגע לנהוג בסוג של אחריות לגבי מה שמפורסם, ולכן אנחנו קוראים לכל המותגים להחרים את הפרסום בפייסבוק. אתה חושב שזה לא פגע בהם? ברור שזה פגע בהם, אבל הם יודעים שהרעש שהם עושים... לירז, אני מנסה להבין, זאת אומרת, מה שאת אומרת זה שאנחנו עדים כאן, הלכה למעשה, לאופן שבו פייסבוק משנה את המודוס של הפעילות שלה, שבעצם ליווה אותה ב-14 שנים או 16 שנים מאז שהיא קמה, שהיא בעצם הייתה תמיד משכה לכיוון התגרנות ולכיוון הכותביות, ופתאום היא מנסה לשנות לעצמה את ה-DNA? נכון. היא מנסה לעשות ולייצר סוג של שינוי תדמית, זה א', אבל בסופו של דבר, אנשים כמו שימון, שהם אנשים מאוד מאוד חכמים, והם אוהבים לא להראות טראפיק, את זה תמיד, הם רוצים טראפיק. ומה ששימון אמר, הוא אמר, אני עושה שיקול עלות תועלת. מבחינתי, אני הולך לייצר את הפרובוקציה הזאת, אני יוצא מהפייסבוק, ובעצם זה ייתן לי כל כך הרבה רע. את מאכזבת אותי, אני אגיד לך למה לירז. Okay. לא שווה לי פרובוקציה שאני מוותר על הקליש לה, יום, אני לא מבין מה אתה רוצה. אני מדבר איתו, אני מדבר עם נדב, אוקיי. אז אני, אבל אני עכשיו חייב להתייחס אליה. לא, רגע, אבל... אוקיי, בוא אני אגיד לך, אני רוצה להתייחס למה שהיא אמרה, בסדר? תשמע. נגיד שאני בוא, אנחנו פרובוקציות וכל זה, סבבה. לא שווה לי בשביל פרובוקציה אחת, שעוד יומיים אף אחד לא יזכור אותה, לא שווה לי לעשות אותה. האם את לא חושבת שזה סימן רע לפייסבוק, שגם אראל וגם אינון וגם אני אומרים להם, חברים, אנחנו כבר לא צריכים אתכם. תקשיבי לזה. עוד יומיים לא יזכרו את זה. יש פה שני דברים. פייסבוק עוברת איזשהו תהליך של פגיעה בתדמית שלה, שהוא נמשך כבר הרבה זמן, ועכשיו אנחנו עדים לשיא שלה, לא רק אצלכם, גם במקומות אחרים. אבל אני חושבת שזה בא ממקום אחר. כי מבחינתך, אתה לא פרסמת הרבה בפייסבוק. פייסבוק זה היה כלי צדדי שלך. נכון. שטוויטר היה תמיד הכלי העיקרי שלך, וכשאתה מעביר מסרים, אתה יודע לעשות את זה בצורה מאוד מתוחכמת, ואתה עושה את זה דרך טוויטר, ואתה עושה את זה בצורה אסטרטגית. כלומר, אתה לא עושה את זה טראמפ, באופן כללי, גם טראמפ וגם אתה, ואני כמובן אומר את השמות של שניכם בנשימה אחת, כי הרי מה העניין? בסוף פייסבוק זה כן הפלטפורמה המשנית, לא זו הפלטפורמה שקובעת את סדר היום של הברנג'ה, של העיתונות, של הפוליטיקה. לא, אבל אני אגיד לך מה מעצבנות, את אומרת שאני לא ענייני. בפייסבוק מה ששימון עושה, אתה לא ענייני בכלל. מה ששימון עושה בפייסבוק, בפייסבוק יש לו את הקולות החמים שתומכים בו, והוא מבחינתו אוהב לייצר שם את הפרובוקציה. על טוויטר שימון בחיים לא היה מוותר, והוא עושה את השימוש האסטרטגי שלו, והוא גם הרבה יותר נזהר ממה שהוא רושם. אפשר לדבר על מהות גם? אפשר לדבר על מהות? האם יכול להיות שבניגוד למה שאת אומרת, יש פה גם עניין ענייני, שאנחנו לא מוכנים לתת את האישור שלנו לכך, שכשהורידו לי את הפוסט בשבוע שעבר, כתבו לי שזה בניגוד לכללי הקהילה, ואני צריך עכשיו להערר לפני, אין לי מושג מי, לא ידעתי שאני נמצא בפני טריבונל שאמור לשפוט אותי או את חבריי, גם אתכם. אז בואו נדבר על מהות. מי הם? מי הם? מי הם? בואו נלך צעד. ממתי? לירז, תני לסיים את השאלה. אדוני, זה הפלטפורמה שלהם. לירז, זה הפלטפורמה שלהם. למה? כי זה מה שאני חושב. מה אתה חושב? מה רצית להגיד? רגע. סליחה, אני יכול לענות לך? אני יכול לענות לך? תראה, אתה מסכים... עד אני מגיע לשאלה. לא, אבל אתה מסכים שבסוף גבול צריך שיהיה. ואתה טוען... מי קובע אותו? מי שקובע אותו זה בעל הפלטפורמה. עכשיו, בעל הפלטפורמה... אבל פעם זה לא היה. אבל בעל הפלטפורמה... 100%, אבל בעל הפלטפורמה עושה... היה להם גבולות אדומים. לירז, פעם, לירז, היו ימים שפייסבוק התיימרו להיות פלטפורמה שמעבירה תכנים, ולכן אי אפשר היה לתבוע אותם דיבה. עכשיו פתאום יש ועדה ויש רבנים, אני לא מבין איך השמאל או איך החילונים שעזבו את הדת אימצו את כל המוסדות של הדתיים. אני לא מבין מה קורה פה. למה תמיד אצלך זה בסופו של דבר הופך לשמאל? אני חייבת להבין מה קשור השמאל. כי זה שמאל, השמאל. אבל אתה בעצמך, השמאל מתקשר בכך שיש חירות דיבור. אבל אתה בעצמך, סליחה רגע, תני לי רגע. בבקשה. אתה הרי בעצמך אומר, צריך גבול שיקבע. אז מישהו צריך לקבוע את הגבול. בעיניי הגבול הוא החוק. 100%, לא, הגבול הוא לא החוק. מי קובע? אם אני אומר, כל הג'ינג'ים הם טיפשים. זכותך להגיד את זה. זכותי להגיד את זה, אז יכול להיות שיש... אנחנו לא מסכימים. יש מימד של פוגרים. חברים, אתם יצרים... בעיקר אתה, שלך יש המון עוקבים, אנשים הולכים אחרי הקול שלך, ולא שאני אגיד כל הג'ינג'ים מטיפשים, זה יהיה שונה לגמרי. כשאתה... מי קובע את הערכים? לירז, מי קובע את הנורמות? מי קובע את הערכים? מי קובע מה מותר להגיד? מי קובע שכאשר אומרים שצריך לרצוח ימניים, או שצריך לרצוח את ראש הממשלה, לא מוחקים סטטוס? שכל מי שהולך עם כיפה הוא אידיוט. זה זכותך המלאה? לא.
לא, זה בדיוק... חברים, אתם הפכתם להיות דתיים של שמאל. זכותה לקחת מגפון ולהגיד כל הדתיים הם אידיוטים. גם בפייסבוק זה מגפון. וכל הג'ינג'ים הם אידיוטים. זכותה. אבל ברגע שאתה עושה את זה על פלטפורמה של בן אדם, שיש לו אחריות על הפלטפורמה הזאת, אני מצפה, חבל שהם לא עשו את זה ב-2016. הם לא עשו. שהרוסים, וחבל, וחבל. זה מה שאני שואל, למה הבאתי לפה את לירז? לירז, מה קרה? ב-2016, ב-2015, פייסבוק הייתה הרבה יותר עדינה בהתערבות שלה בתכנים. קרה משהו? אני אגיד לך מה קרה. קרו מספר דברים. קודם כל, קרה את אירוע קמברידג' אנליטיקס, שהראו כמה כוח יש לפייסבוק להשפיע על דעות של אנשים. בסופו של דבר, אני אגיד מאוד מאוד בקצרה, שאם אני זיהיתי מי אתה, אני זיהיתי איך אני יכולה להשפיע עליך, וזה גרם לבחירה של טראמפ בבחירות... פייסבוק בעצמו עושה את המניפולציה הזאת. ואז הם הבינו מהמון המון קולות מסביב שיש להם המון כוח. הם לא היו מודעים לכוח שלהם, ואני חושבת שגם אתה במידה מסוימת לא מודע לכוח ולהשפעה שיש למילים. למילים יש המון כוח, ולכן צריך לנהוג באחריות. טוב, לירז, תודה בשלב הזה. אנחנו רוצים עכשיו לנסות להבין... אתה מסכים איתה אבל? תראה, אני מסכים עם העיקרון שאומר שכן צריכים להיות כללי משחק. כי אם אין כללי משחק, בסוף נוצרת אנרכיה. אני צריכה שאני אומר את זה. גם טוויטר... מי קובע את הכללים? זה השאלה, מי קובע את הכללים? מי קובע את הכללים? ומה הם הכללים? והם נקבעים באופן שרירותי, והם נקבעים באופן תקין. היא מפחדת לשחק טניס, אגב. בסדר, אבל עכשיו, בגלל שסיימנו את השיחה עם לירז, אנחנו... לירז, תודה רבה, את ממהרת לזה הרצאה. מזל דגים, אנחנו יודעים. אנחנו עכשיו בעצם צריכים לזכור שפייסבוק זה כבר לא מה שהיה. זאת אומרת, מבחינת הכוח של הרשת הזאת, מבחינת ההשפעה שלה, מבחינת האטרקטיביות שלה לקהלים צעירים, היא נמצאת מקום אחר לחלוטין משהיא הייתה, ולדעתי בנקודה... תראה, היא לא התייחסה, אם אפשר, סליחה, תעשו את החילוף, בסדר. תשמע, מצד אחד פוחדים פה מיקוני שבק, מצד שני פייסבוק, כשאני מדבר עם אנשים, אולי ניסע לאיזו חופשה ביוון, היא מקשיבה לי, פתאום אני מקבל, אפשר לטוס לאי הזה, אפשר לטוס לאי הזה. מי יושב פה? דורי בן ישראל. דורי בן ישראל. מאיפה אתה? אתר מזבלה, נכון? אני אתר מזבלה. בוא תספר ככה למי שלא מכיר מה האתר הזה. אתר פרסום ותיק, בן 15 שנה, עוסק בעולמות הפרסום, תקשורת, שיווק. בפייסבוק? אני מודר מפייסבוק כבר 3 שנים. למה? הם החליטו שהמזבלה זה גוף עוין לו פחות מהחיזבאללה, והם החליטו שאסור לשתף את האתר שלי. למה? מה עשית? קראת לאלימות? העברתי להם ביקורת. ביקורת של... אני לא מנסה להגן עליהם. אני לא מנסה להגן עליהם, רק מה שאני אומר. הוא לא נראה לי מה... אתה יודע מה? בוא נדבר. אני מישהו מכן, אני בנאדם פוליטי לחלוטין. מה הביקורת שהעברת עליהם? מה הייתה הטענה? ומה אתה עושה ברגע שהם באים ומחליטים להנחית עליך את הגרזן? בשגרה הבאתי מידע פנימי מתוך פייסבוק שמן הסתם לא רצו שיהיה בחוץ. לאחר מכן איזו אסקלציה שפרסמתי טלפונים של מנכ"לית פייסבוק ועוד כל מיני בכירים שם בעצם להנגיש אותם לציבור כי הם מתחמקים. לא, פה הם יכולים להגיד לך שעברת על איזה חוק פרטיות. יש פה איזה בעיה. תרשום 052 בחיפוש בפייסבוק, אתה תגיע לטריליון טלפונים שאנשים מפרסמים. אוקיי. כל הפוליטיקאים עצמם לפעמים מפרסמים טלפונים שמתחרים. וכמה ברגע שהודרת מהפייסבוק הרגשת את הפגיעה על הפעילות שלך? אני את האמת 3 חודשים הראשונים הייתי באמת באיזה גמילה, ואז שוחררתי. כי העול בעצם יצא ממני, העול לקום הבוקר ותחזק עמוד ולדבר עם מאות אלפי אנשים, ולא לקבל שום שכר על זה למעשה, כי פייסבוק לא משלמת למנהלי דפים וקבוצות. אז אני באמת שוחררתי... והיה לי יותר זמן פנוי לעסוק בהם, באקטיביזם נגדם ופעולות נגדם. ואתה מרגיש שיש משהו שקצת נשחק בהשפעה שלהם? זה לא נשחק, זה יותר מודעות של רגולטורים. כן, אני אומר, הרי מאיפה התחיל כל הדיון? אתה מבין אותנו? ברור שהוא מבין אותך. אני ברור שאני מבין אותכם, אני לא צריך להיות אוהד של גופשטיין או לא אוהד בשביל להבין שיש פה איזה עוול נוראי, במיוחד שזה תקשורת, במיוחד שלוקחים לך את זכות הדיווח לציבור. יש פה משהו שהוא נוראי. יש פה משהו שאתמול נגיד קראתי את הסטטוס שפרסמתם שלושתכם. זה מה שצריך להרים לכולה שממש. אבל אני רוצה לטעון שהיום, כל השיחה הזו החלה באמת בגלל המהלך של ריקלין ואילון והראל. ואני אומר שקל להם לעשות את זה נגד פייסבוק, כי פייסבוק היום יותר חלשה משהייתה לפני 4 שנים. כי חבר'ה צעירים נמצאים יותר באינסטגרם ובטיק טוק. ומה זה אינסטגרם? 100%. אינסטגרם זה פייסבוק. האמת היא, אתה צודק. אינסטגרם זה פייסבוק. וטיק טוק, אם היא לא הייתה סינית, היא גם הייתה של פייסבוק בדרך זו אחרת. הכל של פייסבוק, וואטסאפ של פייסבוק, וואטסאפ, אינסטגרם, פייסבוק, מסנג'ר. אתה ניסית לדבור אותם? אתה באיזה הליך משפטי נגדם? אני הייתי בהליך משפטי נגדם שבעצם תבעתי דיבה על זה שהם קראו לאתר שלי ספאם. בהליך הזה הפסדתי, לצערי ולשמחתי. לשופטים בישראל יש עוד הרבה מה ללמוד בעולם הדיגיטל. נשפטתי למעשה על ידי בית משפט שאסור לו להכניס דיסק און קי למחשב שלו, כי זה
הוא לא יודע איך בעצם. אז יש עוד זמן, אבל... אתה מרגיש שבסוף, בסוף פייסבוק יצרה כאן איזשהו מוצר חדש, לא מוכר, ומוצר חדש גורר רגולציה חדשה, והשאלה אם בעוד נגיד 3-4-5 שנים תהיה כבר רגולציה כזאת שיודעת איך להתמודד עם הרגע שבו שמירה על כללי משחק הופכת להיות שירותית. אני חושב שזו תפיסה מוטה שפייסבוק יצרה מוצר חדש. זה לא יקרה, נדב. זה לא יקרה. זה לא יקרה, תמיד תהיה בעיה. ברגע שהם רוצים לקבוע את גבולות השיח, הוא יבוא להגיד שזה בעייתי. לפני 5 שנים לא קראו לצוקרברג, לסנאט ולקונגרס על ימין ועל שמאל, ועכשיו זה כן קורה. כי היום מבינים שזה לא מוצר חדש, הוא משחק עם התודעה של אנשים, עם התפיסה של אנשים, ומחקרים מוכיחים שהוא משנה חיים שלמים של אנשים. במקרה שלכם, הוא פה משתיק תקשורת מצד מסוים. מה לדעתך אנחנו צריכים לעשות? מצד ימין, אלה שאותו חושבים שמשתיקים אותם. אני בשלוש... אתה מזהה את היה לימין? את היה כלפי הימין כמו שריקלין טוען? יש מן הסתם שנאה אפילו לימין. יש שנאה של פייסבוק כלפי הימין. יש שנאה מוצרת, גם הם לא מכחישים את זה. אבל הרי פייסבוק הייתה... שמעת את זה? אבל אני מנסה ליישב את הסתירה, כי פייסבוק לפי כל ההנחות הייתה זאת שאפשרה את הניצחון של טראמפ ב-2016, ומי לך יותר ימין מטראמפ? פייסבוק לא אפשרה את הניצחון, פייסבוק עשתה כל מה שהיא יכולה בשביל לטרפד אותו. איך, עם כל הפייק ניוז של הרוסים שהשתילו שם? באחד האתרים לפני כמה שנים נחשף הגדולים, שהיה סקר פנימי בתוך פייסבוק, שהעובדים שאלו את צוקרברג, האם אנחנו צריכים לעשות מוסרית כל מה שאפשר בשביל שטראמפ לא ייבחר? ושהם אומרים כזה דבר, מה הם בעצם? מצנזרים שיח, חוסמים עיתונאים שהם פרו-טראמפ, וזה מה... איפה ראית השנאה של פייסבוק לימין? עצם זה שהיא משתיקה זה השנאה הכי גדולה, לסתום למישהו את הפה, אין שנאה גדולה מזה. אוקיי, טוב, נראה לי שבשלב הזה אנחנו צריכים לסיים. אני חושב שהוא דיבר על העניין, למרות שאני לא מכיר אותו. תשמע, you rest your case. טוב, ועכשיו אנחנו נצאים לפרסומות, תוציא אותנו. אחרי זה נדבר הרבה על הקורונה. בנסה ותכף נחזור לקורונה. אוקיי, תשמע, קודם כל אני שמח שרן העיר לך עכשיו, שעשית לי טאו איזה עליי. אולי חבר'ה לא היו כאן בתחילת השידור, כן, היו כולם, את התוכנית שלנו, קראת לזה כיכר התרבות, לא, זה באמת כיכר התרבות. אני רוצה לספר לך. פורמלית זה כיכר התרבות, פורמלית זה כיכר התרבות, אבל כל אחד שיושב פה, גם אם זו הייתה אילנה דיין, הייתה קוראת לזה היכל התרבות. סיכמנו שני דברים, אחד שזה כיכר התרבות פורמלית, ושתיים שאני אובר חוכם. עכשיו אספר לכם משהו, לפני שמתחילים באייטם הבא. כן. אני למדתי פה, בשדרות רוטשילד, אתם רואים פה? בישיבת בר אילן. בישיבת בר אילן, למדתי 300 מטר ממנו. לכן כשאומרים לי, מה אתה תל אביב? חברים, אני זוכר תל אביב אחרת. 100%. תראו, חבר'ה נדב, עצור, עצור שנייה, הפקה, עזרה ראשונה לנדב. ועדיין אתה לא יודע שזה כיכר התרבות. נדב מרגיש לא טוב. ועדיין אתה לא יודע... טוב, רגע, בוא נדבר, אם כבר מרגישים לא טוב, בוא נדבר עכשיו על מה שבאמת קורה. קדימה. אוקיי. המצב לא טוב. אני אתן לך. דבר. ריקלין מחזיק את המיקרופון, אתה מדבר, אני שואל. המצב לא טוב. שוט. טוב. טוב, מצוין. המצב באמת לא טוב. יותר מ-1,000 או סביב 1,000 נדבקים חדשים בישראל. מדי יום. מדי יום. השיעור של ההידבקויות, וגם כבר המספר של ההידבקויות בישראל, הוא מהגבוהים בטח באירופה, אבל גם מהרבה מדינות בעולם. אבל תסכים איתנו שיש פער בין הנדבקים למספר החולים, והחולים קשה. מתחיל להיסגר הפער. שנייה, דקה. אני מתחיל מהבעיה. אוקיי? אני מסכים איתך שלשמחתנו, עד עכשיו אין גידול מקביל במספר החולים הקשה והמונשמים. גם השם ישמור שזה יישאר ככה, אבל במשרד הבריאות חוששים שזה לא יישאר ככה, וזה יגדל הרבה יותר, לפחות כמו הגל הראשון, אולי אפילו יותר. אני שמעתי היום הערכה של מנכ"ל קופת חולים כללית, והיו עוד הערכות שאומרות, רבותיי וגבירותיי, אל תשמו את עיניכם מהעובדה שכרגע מספר החולים הקשים הוא לא מאוד גבוה. החולים לא גבוה. אנחנו בקצב הזה הולכים לקריסה בתוך זמן קצר. שעכשיו רוב החולים, או חלק גדול מהנדבקים נקרא להם ריקלין, הם יותר צעירים, אוקיי? הם נדבקו גם בבתי ספר וגם באירועים, אבל העברה, אבל הנגיף עובר להורים שלהם, לסבים ולסבתות שלנו וכולי, וכאן הסכנה, כאן הסכנה הייתה גם קודם. אני אגיד לך למה אני חושב שהממשלת ישראל חושבת כמוני ולא כמוכם. עברנו כבר צי ההדבקה של הגל הקודם, לפי הנתונים האלה, מחר בבוקר היו צריכים לסגור את המשק. מחר. לא עושים את זה. קודם כל, אולי על זה אנחנו נבכה. אם היו שואלים את גרוטו, סדצקי, ואולי אפילו חזי לוי, רק הוא מחושש להגיד את זה. לא שמעתי מישהו מהם שאומר את זה. הם חושבים ככה. אוקיי? אני שמעתי את זה, הם חושבים ככה. בעצם בכל מקרה חושבים שפתחו את המשק בישראל מהר מדי, בעיקר את בתי הספר. הם חושבים שעכשיו היה צריך לסגור הרבה יותר, כולל בתי כנסת. מבחינתם, בתי כנסת היו צריכים להסתגר. אתה מסכים איתם? בטח.
ברור. אז איך אירועים של 50 איש מותר ובית כנסת אסור? מה בהם בית כנסת? היה צריך לאסור... לא, אין לי משהו לגד בית כנסת. היה צריך לאסור גם אירועים של 50 איש. לאסור? להמשיך, לאסור התקהלויות. משק ימשיך, שנייה, משק ימשיך, מקומות עבודה ימשיכו, אולי אפילו קייטנות קיץ ימשיכו בקפסולות, ולא התקהלויות. אבל בסוף הנה הטענה כלפי... שם עובר הנגיף. אבל הנה הטענה כלפי משרד הבריאות. אומרים... מרץ, הייתם באמת יחד עם כל העולם בשוק, והיה צריך להתאים תוך כדי תנועה. קיבלתם מאי ומחצית יוני רגועים, שישה שבועות ולא פלוס מינוס, ולא התכוננתם נכון? לנקודה הכי מהותית, שזה מה שנקרא קטיעת השרשרת. נכון, החקירות האפטימיולוגיות, או החקירות של חולי הקורונה. וזה באמת, אתה מסכים שזה מחדל? 27, בטח, 27 אחיות בישראל עושות את החקירות האלה, כשצריך מאות אחיות כאלה, או עובדים כאלה. ותראו, פרופסור סדצקי בעצמה כתבה עכשיו למנכ״ל משרד הבריאות, אולי כבר כהכנה לחקירות שיהיו, אבל זה לא משנה, שמייבש את שירותי בריאות הציבור כבר שנים, ועכשיו היה צריך להביא עוד עשרות או מאות דרך אגב. טוב, זה תמיד... זה מונח גם לפתחם של ליצמן ובר סימנטו. בסדר, בסדר. רן, זה תמיד אומרים, אני רוצה לדעת מה תפקיד הקורונה, קבינט הקורונה שבנט הקים. מה הסמכויות שלו? לא, זו שאלה... אני אענה... לא, אבל יכול להיות... לא, אני אענה... אין לו סמכויות, אבל יכול להיות שהוא יכול לתת איזשהו מרחיב תודעה. הוא כן נותן רעיונות טובים. רגע, לא יודע. אחד, אין לו שום סמכויות. שתיים, אני לא בטוח שהוא נותן מרחיב תודעה, אבל יש לו תובנות מעניינות לבנט. באמת יש לו תובנות מעניינות, וכשהוא היה בתקופה הקצרה כשר ביטחון, והיה אחראי על פיקוד העורף בתקופת הגל הראשון של הקורונה, הוא עשה עבודה מצוינת. בנט. טוב, בוא רגע נדבר שנייה על ה... בוא נגיד על האופק. אתה להערכתך תוך שבוע מהיום, שבוע, עשרה ימים, אנחנו... סיטואציה כזאת היא כבר לא אפשרית? לא יודע, אני לא יודע לחזות. אני חושב שאנחנו לקראת המשך הגבלות, צמצום התקהלויות עוד יותר, ובכל מדינת ישראל. איך צמצום? דיברו על פתיחת... תראו, חברים. עוצרים את הפתיחה, תראו. אבל אי אפשר לטמון את הראש בחול. אבל אגב, יש חוסר... אני אגיד לכם, תראו, יש חוסר התאמה גדול מאוד בין מספר הנדבקים שהוא אכן... גדול יותר מהגל הראשון. רוצה לחכות שבוע ולראות איך שהכל מותאם? אומרים לי את זה כבר שלושה שבועות. אנחנו כבר חודש רצים. אתה רוצה לקחת את הסיכון? הממשלה לוקחת את הסיכון. סליחה, נדב, כמה חולים חדשים, חולים קשים חדשים יש מאז תחילת יוני, אתה יודע? כמה? 70. זה המון. 70 חולים. 70, וכמה חולים חדשים יש? אלפים כבר חדשים. נכון. טוב. יש חוסר התאמה, מדהים. לא, תגיד, מזל שיש חוסר התאמה. רן, לפני שאנחנו עוברים לשיחה הבאה. לא, מזל שיש חוסר התאמה. בוא תגיד לנו, האם אנחנו... רגע, למה הוא עומד פתאום? אני לא יודע, הוא כנראה הוא מתרגש, הוא לא יכול לשבת בזמן שאתה משמעת את דברי התוכחה. בדיוק. בפייסבוק חינכו אותי שאני רואה שמאלני, אני צריך לעמוד לידו. זה חלק מהכללים של הקהילה. זה חלק מהכללים של הקהילה. אני רוצה בכל אופן, אני רוצה רגע לשנייה לנסות לצאת ממך אופטימי. טוב. לכן אני אשאל, מה קורה עם החיסון? זה משהו שאנחנו יכולים לתלות איזשהם עיניים מצפות אליו? חשבתי שתשאל אותי משהו אחר. אופטימי זה להגיד, אני אגיד את זה במשפט, שזה גם תלוי בנו. זה לא רק תלוי בממשלה, אלא גם תלוי בנו בהתנהגות שלנו. רן, אתה לא יכול להגיד לו מה השאלה שלו, רן. אתה לא יכול לעשות את זה. אתה לא יכול לעשות את זה. אני אפילו חושב שהנראות שלנו עכשיו כאולפן, אבל זה דומה לכל האולפנים בישראל, ש-12, 13 וכאן, היא נראות גרועה בקשר לקורונה. הנה, זה המסיכה שלו, הנה המסיכה שלי, וברגע שאנחנו משפט אחרון. אני לא אופטימי מפני שרוב הערכות היום בעולם, כולל של וול סטריט, מבחינה כלכלית ועסקית, שהחיסון יהיה רק אחרי החורף הבא. לא יהיה חיסון לדעתי. רן רזניק, תודה רבה לך. תודה רן. למה אתה עומד באמת? בא לי קצת לזוז. רן רזניק, כשאתה אומר לו תודה רבה, הוא נשאר לשבת. יש לו כזה קטע. הוא מנומס. זה כאילו שטח משוחרר לא יחזר. תקשיב, אם אני אומר לך תודה ואתה הולך, זה לא מנומס. אתה צודק. זה מפריע לך שאני עומד? לא בכיף. אני מרגיש יותר בחר. כל זמן שאני יושב, הכל בסדר. חייב, תודה. ערב טוב, ישראל כהן. ערב טוב, ערב. מזל דגים מבני ברק, מה קורה? מה הקטעים המזלות? מה העניין? הוא זוכר. איזה מזל אתה? תאומים, אתה? אתה צריך לזכור, כבר דיברנו על זה. כן. שור. שור מועד. שור מועד, יפה. אוקיי. רק האדמה, אוויר ומים. יפה. עכשיו בוא... לא כל כך האמת. בוא רגע נדבר שנייה, א', חדשות שבכל אופן האוכלוסייה החרדית מאוד העסיקה אותנו בגל הראשון. נכון. בראי הקורונה, ועכשיו באמת היה דיווח על ישיבה אחת בבני ברק שהפכה להיות... 210...
אוקיי. נשאים נקרא לזה. לא, רגע, אבל אתה צריך את... או, יפה, כן. רגע, עכשיו בוא תראה רגע משהו. שמעון נוקט באותה גישה שהשמאל פה נוקט... שוב אתה רוקד. רגע. שוב אתה רוקד, אתה לא מבין. שהשמאל נוקט עליו. אתה לא לומד לקח. אני מקודם ישבתי שם, אני ישבתי בצד, חיכיתי. כן. איזה שמאלנית... הוא גם עם המסכה הפוך, אגב. שמאלנית אחת יצאה מהיכל התרבות או נכנסה, לא משנה רגע. שמעון, תקשיב. תן לו, תקשיב לו. היא אמרה, הוא הדמגוג הזה, פופוליסט, הייתי צועקת עליו עכשיו לעיני כולם, ככה אמרה. נו, 100%, ואז אני אמרתי, לך תדע מה אומרים עליי, מה אומרים על אחרים. לא, לא, זה רק על ריקלין. הנה, עכשיו אני רואה ריקלין. זה רק על ריקלין. בוא דבר איתנו רגע לציבור החרדי, ואני אכוון אותך. אוקיי, מה קורה, נו? מה שקורה זה שהפעם דווקא לכאורה כן הייתה איזושהי הערכות מראש. אנחנו יודעים שהמסכות בציבור החרדי, ואני פה מסתובב בתל אביב, ואני רואה ש... האחוזים הרבה יותר נמוכים מאשר בבני ברק, מודיעין עילית. רגע, אני רוצה לשאול אותך, איך אתה מסביר את זה, ישראל? התחילו, בהתחלה ירדו על החרדים. גם נדב והחברים. בהתחלה בצדק, סליחה. בצדק, אבל אחרי זה, אבל נדב זה התהפך. ומאז אתה רואה צילומים, אתה רואה דיווחים במקומות של ערבים או ישראלים, יהודים בתל אביב, והתמונה שמלווה את הדיווחים זה חרדים. למה אתם, אני ארזיק לך? כן, כי מה שקורה זה, ושימון ונדב, במקרה הזה יש כעס גדול. ובצדק, תראו, יש כל הזמן את הדיווחים האלה, כאילו יש רבנים שאומרים לו להיבדק. תבינו מאיפה זה מגיע. אומרים שהראש הישיבה שבהרה התפרצות הוא אמר את זה. לא יודע אם הוא אישית באופן ספציפי, כי דווקא הוא חולה ויש לו מחלות רקע, אבל יכול להיות שאחד אדם אחר מהישיבה. לא משנה, לא ניכנס, זה קורה בחצרות אחרות. למה? כי מה שקורה זה, המשפחות החרדיות הן חיות בגרעין משותף. ברגע שאחד נדבק ויש שרת את אותו יחד עם כולם, כולם נדבקים, ואז לא שלושה נדבקים כמו בתל אביב, אלא עשרה כמו בבני ברק. אז איך אתה מסביר את זה שעדיין הערים החרדיות, עדיין הערים החרדיות, ואני מסכים איתך שהמודעות היא באמת, והציות הוא באמת הרבה יותר משהיה, עדיין הערים החרדיות הם מוקד ההדבקה. בגלל הגודל של המשפחות, בגלל הצפיפות אולי. הצפיפות של האוכלוסי. בוא נדבר איתו קצת פוליטיקה, אפשר? יאללה, בטח. מה, בוא, ספר לי קצת, מה הדינמיקה? הרי נתניהו יש חשד שהוא רוצה בחירות. מה החרדים? איך הם מלווים את ההתנהלות של נתניהו עכשיו בין ריבונות לבין בחירות? אני חושב שהחרדים לא היו ססים לקפוץ על עגלת הבחירות כמו בפעמים הקודמות. יחסית הם הסתדרו, ש"ס נמצאים במצב יציב, יהדות התורה חילקו כבר את התיקים ביניהם, זאת אומרת הם מבחינתם לפחות עוד שנה. רק מה, הם ודאי לא רוצים משהו לא יציב, אם אין תקציב לא עובר, אם מחלוקות וחריקות בקואליציה, הם לא ירצו, הם ירצו כן משהו יציב. אם נתניהו יצליח לשכנע אותם שהוא יביא משהו יותר יציב, שזה אומר ה-64 שיש בסקרים, ואז הם יהיו חלק מימין צרה. כן, אבל אפשר לשאול את השאלה האישית? לא, רגע, שנייה, לפני השאלה האישית. דווח הרבה סביב המסע המדען הקואליציוני, שנגיד דרי, אני לא זוכר אם גם על גפני אמרו, נתנו מין איזה ערבות לגנץ. נכון. אנחנו ערבים לך לביצוע רוטציה. נכון. יש לזה משמעות? נכון. עוד פעם, אני זוכר, כן, אני זוכר שדיברו באמת על דרי בדבר הזה. להגיד לך, יש על זה משמעות עקרונית, אבל משמעות מעשית זה כש... זה הייתה המקרה העקרונית שהייתה יפה לשעתה. משהו בתוך המחנה הדתי, בסדר, אפשר? תשמע, כשאתם מתערבים החרדים בעבודות שבת, אתם אומרים שיש לכם אחריות ציבורית על כל עם ישראל. היה מצד הגאווה, ראיתם אלפי אנשים חוגגים סביב ילדה, ילד, ילדה. אוי, נו, אנחנו דיברנו, רגע, שיש לה פייסבוק, הנה פייסבוק. למה מכיוון החרדי, למה ינון מגל ואני צריכים לדבר ואתם כל החרדים... אולי כי הם לא נכנסים למקומות האלה. בדיוק. אולי כי הם לא נכנסים למקומות האלה. למה שבת כן? צנעת הפרט, לא משנה. צנעת הפרט זה אירוע ציבורי היום. בסדר, אוקיי. לא. יש תמיד היה חלוקה בין הדתיים לאומיים לחרדים. אלה לקחו את נושא השטחים וארץ ישראל, אלה לקחו את השבת. בגיור קצת היה מחלוקות, ככה נכנסו אחד לפינה של השני. ובשירות הצבאי. ובשירות הצבאי, כן. אבל בנושא הזה של המצד, תראה, החרדים הגיעו להחלטה, האמת שהחרדים הפגינו בירושלים לפני 10 שנים, ואז הם קיבלו החלטה שהם ראו שזה עושה מעצים את העניין, זה רק מגביר אותו, זה גם ילדים וצעירים מתעניינים בנושא, ועזוב את הפנים חרדי, זה עשה הרבה רעש והגיע אותו אחד המפגע הזה. זה היה רצח, חס וחלילה, אנחנו לא מדברים על הכיוון, אני מדבר על לדבר, אני מדבר על לדבר. אז השיטה החרדית היום זה עדיף להתעלם, לתת לזה חבר'ה, כל זמן שאתם לא מגיעים לשכונה שלנו, לאזור שלנו, לכו, אתם רוצים בתל אביב לחגוג, תל אביב של חריקלין כבר
אז למה אתם מדברים על עבודות שבת בתל אביב ברכבת הקלה? לא הבנתי. כן, יש אחריות, אבל כל דבר אתה צריך לבדוק את הנזק מול התועלת. אני לא מבין את ההבדל. אתה יכול לבטל את המשרד? אתה מבטל אותו? לא, אבל תדבר. ריקלין, איך נקראת המפלגה שישראל כהן מסקר? יהדות התורה והגייז או יהדות התורה והשבת? זה אתה יכול, והרבי מגור שהוא לא נפגש עם מחלל לשבת והכל. יש להם את העיקרון של השבת שהוא מעל כל העקרונות. מה אחוז? שהוא מעל כל העקרונות אחרים. אני אסביר לכם מה קורה פה, צופים יקרים. כן, תסביר. השמאלנים והחרדים הרבה פעמים מתאחדים. כן, חוץ מבקואליציה. לא זה נוח, לא זה נוח. שור ודגים. שהם ישבו בשור ודגים, לשור נוח, שהדגים נמצא בבני ברק ואוכל גפילטע פיש. ואתה בכלל לעקום, זה מה שקורה איתך, אתה מבין? והדגים אומר, מה אכפת לו לשור המועד שמשתולל בתל אביב? בדיוק. ורק הציונות הדתית שמאמינה בגאולה. סוף אנשים קיבלו מרים בנימיני. שצמיחת גאולתנו מתערבת במה שקורה באמת. לדעתי בשלב הזה אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. ברצינות? יותר גבוה מזה כבר אי אפשר להגיע. יותר גבוה. רגע, אני לא רואה יורם, אתה יכול להראות לי יותר טוב? הוא אומר, בסוף הרעיון יוצאים לברייק. בסוף הרעיון יוצאים לברייק. זה מה שקורה עכשיו. פרנסה ומיד חוזרים. עלינו לשידור ישיר של ערוץ 20, כאן מכיכר התרבות. זה בסדר, נדב פרי? מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה, שלא תפרוש אחרי זה גם כן מהפלטפורמה. אז אסור פה, אסור פה לדבר יותר מידי, אני בתל אביב, נדב פרי לוחץ אותי. בדיוק. מיוחד אחרי מה שקרה בפייסבוק, אנחנו נמצאים עם קובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו של ערוץ 20. נתחיל עם מה שקורה בדרום, רצועת עזה. ספר לנו מה חדש. אז באמת בדקות האחרונות שתי רקטות שמשוגרות מרצועת עזה, זה לא דבר חדש, אנחנו התרגלנו לכך בחודשים האחרונים, אבל כל... כוכבי הזהיר לפני שבוע שהולכת להיות התחממות. כן, כי כל אימת שמתרחש משהו סביב איראן וסביב הצפון וסביב אירועים שנמצאים גם ברצועת עזה ושמתרחשים ברצועת עזה, וכל אימת שמבינים גם בחמאס וגם בארגונים האחרים, הסוררים נקרא להם כך, שלא הולך לשום מקום העניין שלהם, וגם מספר המתאבדים ברצועת עזה הולך וגדל, כל אלו מביאים את מערכת הביטחון. מתאבדים לא על רקע חבלני, אלא על רקע המצב. מתאבדים על רקע המצב של הקורונה והמצב הכלכלי, וכל אלה מביאים את המחבים. אבל אם אנחנו רגע מסתכלים על הדרום, אנחנו כן יודעים, מאז שפרצה הקורונה באמת הייתה ירידה משמעותית, וגם הפסיקו צעדות השיבה וכל הדברים האלה, אבל בחודש האחרון אנחנו שוב פעם, מה שתמיד אומרים, הטפטוף, בהקשר הזה אנחנו עדים לטפטוף. עדים לטפטוף, הוא לא טפטוף יותר מדי גדול, כי ישנם מרווחים מאוד גדולים. אתה בעצם רומז שיש קשר בין מה שקורה באיראן לעזה? כלומר, פיצוץ בנתז זה אומר קסם שאף לכיוון העוטף? או מה שקשור... לזה התכוונת? כן, אוקיי. בואו נשמע את נדב. לא, בדרך כלל זה קשור לכסף מקטר. זה גם כן הסיפור, לא? הכסף מקטר כבר התקבל, אבל בגלל זה אני שואל. מקטר, נכון. ישנם רכשים גם מהכיוון הזה. גם האיראנים, כאשר הם מבינים שישנו אירוע שקורה אצלהם, הם משגרים מסרים כאלה ואחרים. יש כאלה שקולטים אותם באותו הרגע, למור, אנחנו עכשיו נשגר, יש כאלה שלוקח להם כמה ימים. טוב, בוא נעבור לעוצר יציאות בצהל. צהל שוקל את זה, אבל אתה בעצם רומז לנו ששוקל זה אומר בצהל הולכים לעוצר יציאות? כן, בצהל הבינו שברגע שבסוף שבוע אחד מתווספים לו 40 חולים, וכרגע אנחנו עומדים על 203 חולים בכל צהל, ועוד כ-5,000 מבודדים, וזה אומר שחיילים רבים שיצאו לחופשת שבת ייתכן וחזרו עם הדבקות, כי הם רואים מה שקורה גם בשוק האזרחי. הערב הזה, ממש בעוד כשעה, ישיבה לא רחוקה מכאן במטאו של אביב כוכבי, כדי להחליט על עוצר. בקריה, אני רוצה להזכיר שהעוצר בצהל הקדים את העוצר האזרחי במדינת ישראל, ואת שליחת החיילים אחרי זה לבני ברק ולעוד מקומות. זה הצפי? לא, זה לא הכוונה. הכוונה לאשר את המשך הפעילות של אותם אנשי מילואים שאושרו על ידי שר ביטחון בני גנץ, וחוץ מזה, כדי לשמור על כל מערך צה"ל, כדי שמערך האימונים ימשיך ויתקיים, אז צריך לשמור על החיילים בצורה כזאת. טוב, בוא נדבר עכשיו, אם כבר יש לנו את ההזדמנות לדבר איתך, על מה שקרה בנתנז לפני... אני יודע מה זה, זה דור ההמשך. זה נוער הגבעות, עושה שם כל מיני פרסי שריפות, הצתות, וכל איראן מוצאת איכשהו. שוב מעלילים על נוער הגבעות. בוא תספר לנו אתה מה קרה שם, כי הרושם הוא שידנו הארוכה... של שוודיה, ידה ארוכה של שוודיה. או יד ארוכה של מדינה כלשהי מעורבת באירוע הזה. קודם כל אני ארגיע אותך, ואני אומר לך שגם ערב הסעודית מעורבת. אוקיי. זה מידעים שיודעים אותם, כיוון שהערב הסעודית לקח לה הרבה מאוד זמן כדי להגיב על הפגיעה המאוד משמעותית באתרי הנפט שלה, במחלי הנפט שלה.
זאת הייתה תוכנית של ה... בספטמבר נדמה לי, לפני מה שהיה בהם. נכון, והייתה תוכנית של סעודים, ולפי כל המקורות המודיעינים המערביים, ידע של ערב הסעודית גם כן בעניין הזה. על איזה תקיפה? כי אנחנו שומעים על מספר פיצוצים והפסקות חשמל, נדמה לי גם בפרצ'ל וגם בנתב. וכמה יש משמעותית לטיפול של הכור. נכון, יש לנו שלושה, ארבעה למעשה פיצוצים, שלושה מהם קשורים לנושא הגז, לשנאים, כפי שקוראים להם האיראנים, ואחד במפעל הצנטריפוגות. מפעל הצנטריפוגות שנפגע, נפגע בצורה מאוד מאוד קשה. מחזיר אותם הרבה מאוד זמן אחורנית, לא מכה אנושה עד כדי כך, אבל לא דבר שהוא בלתי הפיך, אבל מחזיר אותם אחורנית. זאת הייתה הנקודה המרכזית גם של האמריקאים. גם טראמפ דיבר עליה לא אחת. אבל מה קרה, קובי? מה קרה פתאום שכמעט גם בסוריה וגם באיראן, העסק מתחמם, ממש. הוא מתחמם ממש בשל שתי סיבות. דבר ראשון, המידע שמצטבר. היו בטוחים שבשל העובדה שיש קורונה, אז האיראנים מפסיקים עם פרויקט הגרעין שלהם. האמריקנים עסוקים כולם ב-150,000 הרוגים, מתים, מהקורונה, ועם התגברות והתגברות. ובאיראן ישנם מתים, אבל אף אחד לא מתעסק בפרויקט הגרעין. המידע שמצטבר בידי גורמי המודיעין העולמיים, המערבים, המזרח תיכונים, כמו דיברתי על ערב הסעודית וישראל, מדבר על כך שהאיראנים ממשיכים במלוא התוקף שלהם, במלוא המרד שלהם, ולכן מישהו היה צריך לעצור את הדברים הללו. כמה משמעותית ההתקדמות שהם עשו מאז שהם הודיעו שהם בעצם מפסיקים להיות מחויבים להסכם הגרעין? משמעותית, בהחלט משמעותית. זה לא, הקפיצה הייתה מ-4 ל-4.8, אבל זה לא קפיצה. אבל עדיין זה רחוק מה-90%, נדמה לי שגם פורסמה מפה עם אצבע, עם, כמו, עם טבעת כמו של סולימני, עם איום על ישראל. אגב, אני רוצה להגיד, אני לא יודע אם אנשים שמו לב, את האצבע על המפה, האצבע נמצאת על אזור דימונה, זה דרום הארץ. זה לא המרכז הארץ, זה סוג של איום. מתייחסים לזה ברצינות בצהל ובכוחות ההגנה של ישראל? ישראל כולה מרושתת, כך שמערכות ההגנה לא מבדילות בין דימונה לבין תל אביב לבין פיקוד צפון בצפת. כל המערכות הללו עובדות על פני כל הארץ, כיוון שכל המערכות החדשות, גם שרבית סמים, בוודאי החץ, זה פריסה רב-שכבתית, עולה מעל האטמוספירה, כך שהיא לא מגינה דווקא על הקור בדימונה, על הקור בסורק או למקומות אחרים. ישנה בהחלט הבנה שיכולה להיות מציאות שהאיראנים יגיבו. האם הם יגיבו באמצעות סייבר? או באמצעות דברים אחרים. הם כבר ניסו, אני רוצה להזכיר, הם ניסו להזכיר, לפגוע לנו במתקני המים, להעלות את רמת הכלור. זאת הייתה הסיבה המרכזית לפעולה הראשונה שדווח עליה כבר לפני שבועיים. אותו פיגוע, אותו פיצוצים, אותם פיצוצים שהיו בבנדר הדס. בנמל. בנמל, של הגדול של האיראנים. אז בואו רגע שנייה, ננסה אולי רגע טיפה ברמה היותר עקרונית של הדבר הזה. אנחנו רואים כאן, פי מקורות זרים, ישראל והכל בסדר, אבל רמה הולכת וגוברת של חיכוך, קו נטוי תעוזה בפעולות הפרונטליות. אז יכול להיות שבאמת איראן התחילה את האירוע של הסייבר, אבל הסייבר הופך להיות כאן כלי יותר ויותר משמעותי, יותר ויותר פרונטלי בחיכוך בין המדינות. מאוד משמעותי, וישראל ניצבת בראש המעמד הזה אפילו העולמי. אנחנו נמצאים הרבה יותר קדימה מאשר איראן בנושא הזה של הסייבר, מנצלים את העובדה הזאת, וכמו שאמר לנו אחד הקצינים הבכירים בצהל, הקורונה תחלוף, יכול להיות שלפי רן רזניק זה ייקח שנה, שנתיים, יכול להיות שלפי אנשים אחרים ייקח 3-4 חודשים, חצי שנה עד 3/4 שנה. המציאות המזרח תיכונית לא תיעלם. הטרור כאן לא ייעלם, ולכן צריך לעשות... לסיום, פעם ראשונה אני שומע על חילוקי דעות בין שר ביטחון לרמטכ"ל בנוגע לירידת אמן לדרום, 8200. כוכבי אומר, עד שלא יסדרו את הבעיית התחבורתית לא יורדים, אני לא פוגע ברכב הלקסס של הצבא. גנץ אומר, תרדו. מה קורה? גנץ יורד בעצמו, מחר לשטח שם. אז כדאי מחר לחכות כאן, אנחנו נבקר גם ביחד עם שר הביטחון, נשמע את הדברים שלו. יש לו גישה שהיא הסתכלותית, ודיברתי על כך איתך כמה וכמה פעמים. הוא מסתכל על עוד שנה ורבע קדימה כראש ממשלה חלופי או בפועל שהוא יהיה, ולכן הוא רוצה לתת תמונת מצב, להעביר את צה"ל דרומה, פרויקט ליקית, מה שנקרא בשפה העברית, בית ליקיה בערבית, ליקית בעברית, 20 מיליארד שקלים. שוב, המילים אדירות, 20 מיליארד שקלים. לכן בני גנץ מסתכל על הדבר הזה בהיבט גדול. הבטחתי לך שבוע שעבר שבראשון ליולי לא תהיה, לא יהיה סיפוח, אבל בסדר, נו. קובי פינגל, פרשן הצבאי המצוין שלנו, תודה רבה. נצא לפרנסה ומיד נשוב. ערב טוב להב, אנחנו פה בשידור ישיר של התוכנית ריקלין ושות, מאכל... אחד מעוברי האורך כאן שאל אם אנחנו... אם זה בשידור חי. מה ענית לו? שמוקלט, אנחנו... איך קוראים לו מוקום? היום יום חמישי, היום יום חמישי בעצם, אנחנו מקליט... לא, כן, עכשיו... היכל התרבות או רחבת תרבות?
איך שאתה רוצה, אמרנו, סיכמנו, איך שאתה רוצה. קדימה, אבי חיימוב, מהשולמנים, ערב טוב. ערב טוב, מבורך. אתה סביר? נראה, אתה יודע, יש כאלה שגם אם הם במינוס של 200 אלף שקל, הם צריכים לאכול. בבטן אני שבע. לא, בוא רגע נדבר. השאלה כמובן מתכתבת... במושגים של שמחון אני לא נראה. לא, השאלה כמובן מתכתבת עם הדברים שאמר צחי הנגבי באופירה וברקו, ובעצם מהניסיון שלו להראות שאין עניין של רעב, אוקיי? כן. אתם נמצאים כחלק ממש תנועה שהולכת וככה מתגלגלת, והמצוקה הזאת שאתה מזהה יחד עם אנשים שנמצאים מסביבך, זה מצוקה שאתה אומר, צחי הנגבי טועה, יש רעב, זאת אומרת, זה מגיע למקומות האלה? צחי הוא לא היחיד בכל הסאגה הזאת. צחי וחבריו, נבחרי הציבור ובחירים במגזר הציבורי לאחרונה, מתבטאים בצורה שהיא ממש רדודה. עזוב, קודם כל, בוא נתחיל עם המושג חרטה, כאילו אני לא יודע אם שר בישראל צריך להתבטא בצורה כזאת, אבל זה משקף וזה מבטא בצורה הכי ברורה את הנתק האינסופי שיש בין נבחרי הציבור המסודרים, אלה שהמשכורת שלהם נכנסת כל ראשון לחודש ממה שאני משלם. מה אתה עושה בחיים? אני מסעדן. איפה? בתל אביב. איפה בתל אביב? באבן גבירול. אוקיי, תספר לי, אני רוצה לשמוע את המצב שלך במסעדה בחודשים האחרונים. סגרנו לחודשיים, חזרנו, רוב הזמן עומדים. אני היום, נכון להיום, עכשיו מובטל. אני לא מתפרנס, לא מרוויח. עובד, מחזיק עובדים, משלם שכירות, משלם ארנונה. לפני שעה קיבלתי דוח מפקח על קרטון או על איזה שולחן, אפס חמלה לעסקים. עכשיו, כל בר דעת מבין, אם אין לך מגזר עסקי, אתה יכול לקחת את כל האקסלים ולהוסיף להם וודקה ולשתות, כי כל האקסלים בנויים על קודם כל תזרים. השורש שלה זה מגזר עסקי, מגזר עסקי, מחזיק את המגזר הציבורי, והם יושבים, שחקים ג'אגלינג עם הכסף שלנו, ואנחנו צריכים לשבת לחכות לעצמות. תגיד לי, זה... אבל הם אומרים שהם נותנים לכם מלא כסף. מה נותנים מלא כסף? כל אלה שקיבלו מענקים, פתאום מקבלים בקשות להחזיר את הכסף. אלה שפעימה שלישית, פעימה שנייה, שכירים בעלי שליטה, קיבלו מקדמות של 20% עד להגשת כל מיני קריטריונים, חדשות לבקרים, כל שני וחמישי, כל אחד קם, ואם זה שלמה מעוז, ואם זה מיקי זוהר, ואם זה צחי הנגבי, ואם זה שמחון, כל אחד ביציאה משתמש. תגיד, אבי. מזלזל ואומר... שמע את השאלה. ללחם, מי שלא חזק לא צריך לשרוד, ומי שלא יכול לשרוד חודשיים לא צריך להתקיים, והוא אומר, אף אחד לא קרס, ואף אחד לא יקרוס. אנחנו כמו גופה בצד הדרך, כל אחד עובר, דופק ביתה, ממשיך קדימה הלאה, ובינתיים אנחנו מה? יושבים דממים, תרבות סגור, תיירות סגור, מסעדות סגור, בידור סגור. תשמע, אני שומע אותך, אבי, אבי. אני צריך לבכות בטלוויזיה שביבי יתקשר אליי, יגיד לי, אנחנו נדאג לך. חלס, אני רוצה כסף עוד חצי שנה, תבדקו אותי בציציות. אין לי כוח, אני לא צריך להריב עם כל העולם ודודה שלו. אני רוצה כסף. אני משלם, עד היום שילמתי, אני צריך כסף, לא בשביל לטוס ללאס וגאס ולשרוף את זה על שיטונים. אני צריך כסף להכין את הילדים שלי. אין לי, אני שם את הילדים שלי בשישי שבת. אני אומר להם, חבר'ה, השבת, אני לא אומר להם, אבל אתה יודע, תבוא, תראה. אני לא נראה רעב. אולי צריך לקחת אותם לבדיקת דם, לבדוק אם יש להם דם בעורקים לאנשים האלה. רגע, זה לא נורמלי. כל אחד בתורו קם ואומר, אתם לא נראים רעבים, יש לו חזק שלא ישרוד. חבר'ה, אתם זלזלים פה במגזר שלם. אי אפשר באבחת יד לבטל זעקה של מעל חצי מיליון בתי אב בישראל שמחזיקים את כל המטריקס הזה. אי אפשר, כל אחד בא, שם עלינו פס, ואומר, אתם בסדר, תסתדרו, אתה לא נראה, די כבר עם היציאות המגילות, חרטה, אתה שר לענייני חרטה. מה זה המילה הזאת, חרטה? אתה יושב... אתה נורמלי? ילדים בני 12, בני 10 מתראיינים, בוכים בטלוויזיה, דמעות. מה זה דמעות ענין? שילד בן 10 יודע לזייף... תגיד לי מה זה, תעשיית פורנו, אנחנו מזייפים אורגזמות, אנחנו רוצים אוכל, אני צריך להביא את הילד שלי, אני צריך לבכות פה שביבי יתקשר אליהם, מחר יגיד לי, אבי, אני אדאג לך בזה ויעשה לי הזמנות למשכן הכנסת, ואז אני יומיים יעבוד כמו קרמי, ואחרי זה אני אשב ויגרס זבובים. די עם ההצגות האלה. אבי, כמה אנשים מרגישים כמוך וכמה אנחנו קרובים להתפוצצות? כמה מרגישים כמוך? אני בשולמן, אני צריך לקבל טלפונים מחברים. אבי, אני הולך לישון בבית כנסת כי חזרו לי צ'קים של שכירות, אני צריך לתמוך בו, ואני עוזר לאנשים לקבל מענקים. אני קיבלתי את המענק שלי שכיר בעל שליטה רק לפני שבוע. בגלל תקלות טכניות, נפתחתי ב-2019 אחרי, לפני קריטריונים. די, תשתה כפית כי נעמון בלי להשתעל, אתה מקבל... מה זה הקריטריונים האלה? חלס, די, נגמר לנו. לכו תעשו בדיקות דם, קחו את האקסלים שלכם, תוסיפו להם וודקה ותשתו, כי הם לא שווים כלום בלי מגזר עסקי.
אי אפשר, אי אפשר. מחכים שאנחנו נמות, אחרי שנמות, יימו לנו כסף. בוא רגע נדבר על מה שקורה כאן. מה שקורה כאן אבל בינתיים, זה שהדבר הזה שנקרא שולמנים, הולך ומתגלגל לתנועה, ואנשים אומרים שזה הולכת להיות בבחירות הבאות מפלגה שיכולה לשנות את המפה הפוליטית. לשבור ימין ושמאל, לעשות שינויים אני כאן. אני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה. אני לא יודע. אם כבר על פוליטיקה, אני יודע להגיד לך ש-15 מיליארד שקל לשלוש מערכות בחירות היה. להתחייב לעצמאים, להתחיל ב-400 מיליון, להגיע ל-40 מיליארד, אחרי זה 80 מיליארד. אתה מתחיל ב-400 מיליון, אתה יודע שאתה מסוגל וצריך ויכול לתת מעל פי 10, פי 20, וזה עדיין לא קרה. כי הזרימו רק 20, עוד לא 20%, הזרימו מה שהבטיחו למגזר העסקי. לגבי פוליטיקה, איך אמרו בשולמן, אמרנו, חכו חכו, אומרים המרוקאים, כל כלב ביג'ל יום, גם היום של כל האינטליגנטים במגדל השן, יגיע. לכן אבי שנייה. שיש כאן תופעה אוטואימונית, יש כאן נבחרי ציבור, שאמורים לשרת את האינטרס הציבורי של ציבור הבוחרים, והם שרתים את האינטרס של ציבור הנבחרים. תגידו, אתם נורמלים? אתם לא יודעים מה זה סכנה קיומית? אתם בחיים לא חזר... אתם לא נמצאים בהתחייבויות כמוני. אין לכם בראשון לחודש צ'ק 40-50 אלף שקל, שזה נטו לחיסכון, אחרי אוכל, אחרי מספרה, אחרי שיניים, אחרי כל ההוצאות שהם מפברקים, אחרי כל ההצגות. ואנחנו חשודים כמעלימי מס, ומה שאתה לא רוצה, די, תזרימו כסף. אבי, שים נקודה. אבי, אחרי זה... לא שומעים אותך. אבי, קודם כל, כל מי ששומע אותך, דברים שיוצאים מן הלב, נכנסים ללב, אני שואל אותך, מה עכשיו, אם יש אנשים בממשלת ישראל ששומעים אותך, ורוצים לעזור, מה הדבר הראשון, מה הדבר הכי חשוב שיכולים לעזור לך? במה? דבר ראשון, שכר אוניברסלי לכל עסק במדינת ישראל, 10,000 שקל לכל עצמאי. חברים, מגזר ציבורי, תקצצו. ניר ברקת היה אמור לעלות היום לסדר היום בוועדת השרים 30%, אפשרות לקיצוץ של 30% של חברי הכנסת, ואני לא יודע אם זה עלה, אבל תתחילו להכניס את היד לכיס. מספיק עם הבירוקרטיה, מספיק עם הטופסולוגיה, מספיק עם כל ההתחכמויות, אותיות קטנות. נמצאת לא זכאי, תחזיר את המענק. טוב, בואו, אנחנו רוצים להשאיר זמן לשיחה הבאה. מה עשינו עם הכסף? הלכנו, פיזרנו אותו, קנינו איתו סמים, אכלנו, שתינו אוכל לילדים. ורשויות מקומיות, נכנס מישהו לעסק בלי מסכה, אני צריך לשלם עליו 5,000 קנס? למה מה? אני שוב. אבי חיימוב, הבאת פה הרבה טיעונים, אין לנו מה להגיד לך, דיברת מן הלב, שיהיה בהצלחה. תודה. תהיו חזקים. תודה. טוב, אבל בוא באמת ננסה רגע להבין את התמונה אולי המקרו-כלכלית כרגע. יכול להיות שאנחנו לא רואים את הדברים האלה. בוא, ארז צדוק, אתה בעל בית השקעות, כלכלן. אין, בוא נאמר, אין שאלה שצריכה להישאל אחרי הדברים האלה. מה אתה אומר? תגובתך על מה שהוא אומר. הוא צודק, בגדול הוא צודק. תודה רבה, ארז צדוק. חברים, מה זה הוא צודק? באמת מתעללים בעצמאים, באמת לא נותנים להם כסף, באמת לא מנגישים אותם, באמת ממשלת ישראל וראש הממשלה נתניהו דואגים לעצמם, דואגים לנבחרים כמו שהוא אומר, ולא לבוחרים. אגב, ניר ברקת הגיש את ההצעה היום, היא לא התקבלה, כצפוי. זה גם קצת בעייתי, אבל בואו לא נדבר על זה, כי אין לנו זמן. תכלס, הבטיחו כמה? 80 מיליארד שקלים למגזר העסקי? 29.4 מיליארד שקלים עברו עד סוף יוני. זה מה שעבר בסך הכל. אני יכול להגיד לך, אני גם כבעל... עכשיו, פקידי האוצר הם לא אנשים רעים, נכון? הם מן הסתם רוצים ש... לא, הם לא אנשים רעים, הם רוצים שזה יעבוד. אז למה זה לא קורה? לא, כי הם רוצים... רגע, סליחה, ארז. כי הם רוצים שזה יעבוד לפי שיטתם. אז בוא נשמע מה יעבוד. אם השר מחליט, לא לפי מה שהם חושבים, הם לא יעשו את זה. זה לא כסף שלהם, נכון? תגיד לי שאני טועה. לא, תראה. פקידי האוצר חושבים איכשהו שזה יעבור כך. יש מחלוקת בין האוצר לבנק ישראל. בנק ישראל אמר, תנו כסף קודם כל, תשפחו כסף, תנו לעסקים, אחר כך נתחשבן, נראה מה קורה, נתקן. האוצר לא, בוא נחשוב זה. האוצר לא מבין מה באמת קורה פה, האוצר לא באמת מבין מה עובר על האנשים. אתה חושב שעדיין, בשלב הזה, אנחנו 4 חודשים לתוך המשבר. אנחנו 4 חודשים לתוך המשבר, ולא קורה כלום. יש פה ממשלה של 34 שרים. תראה מה קרה, הייתה היום ישיבת ממשלה על הקורונה, לא התקבלו החלטות, עברו למחר. למה? כי 34 שרים, כולם רוצים לדבר, כולם רוצים להביע דעתם. עכשיו,
קבינט קורונה של 14 איש זה קבינט כיבודים, זה לא קבינט קורונה, 3-4 אנשים קבינט קורונה, קבלו החלטות, צאו לזה. נדב, כמה שרים לדעתך פגשו אבי חיימוב כזה, שמדבר מהלב ומודעים לזה? באמת אני שואל אותך. אני אגיד לך משהו, אין ספק שהמימד של הניתוק הוא נוכח, זה דבר זועק, אבל בסוף השאלה היא, באמת, תראה, אני אנסה ללמד בכל אופן איזושהי סנגוריה, כי אני אומר, זה לא אנשים שרוצים... לא, הם לא רוצים רע, ברור. שהדברים האלה... זה לא אנשים רעים, אבל יש תחושה שהם באמת לא מבינים מה קורה בחוץ. תשמע, לי יש עסק, השקעתי באיזה מפעל בבנימין, שמסיבות בירוקרטיות לא קיבל מענק למרות שמגיע לו. הסיבה שמתוך 80 מיליארד, רק 30 מיליארד עברו, זה סיבות בירוקרטיות של אנשים, של פקידים שכל החיים שלהם, אתה יודע, היו פקידים והם לא מבינים מה קורה במגזר העסקי. השאלה בסוף, אתה יודע, גם ברמה המקרו-כלכלית, לאן אנחנו הולכים מכאן? זאת אומרת, אתה יודע, זה... אם אנחנו הולכים לסגר נוסף, זה זוועה, זה אסון לכלכלה. תראה, אני אמרתי בגל הראשון, שבמקום שהממשלה תיתן כספים ולהתחיל מי כן יכול לקבל ומי כן זכאי ומי לא זכאי, ואין לממשלה את היכולת בכלל לעשות את זה, לכו לבנקים, תנו 40 מיליארד, 50 מיליארד שקלים הלוואות בערבות מדינה, אבל ערבות של 90-100%, לא של 15% שהבנקים ייתנו רק לעסקים. הרס, כמה... הרס. ויגלגלו... עזוב, עזוב את זה. כמה אנחנו קרובים לזה שאנחנו רואים פה, נדב, אתה חושב שאני משוגע, אנשים רצים ברחובות ומתחילים לבזוז פה חנויות. אני לא חושב שאנחנו קרובים לזה, אנחנו לא ארצות הברית. אני מאוד מקווה שאנחנו לא קרובים לזה. אני מאוד מקווה שלא. אני גם לא רוצה לדבר על זה בתקשורת, כי אני גם לא רוצה לעודד אנשים להתחיל לחשוב בצורה הזאת, אבל הממשלה לגמרי צריכה להתעורר. תבין, רק שתדע איזשהו נתון מעכשיו. 42 מיליארד שקלים יצאו במרץ משוק ההון, מקרנות הנאמנות. 7 מיליארד חזרו בסך הכל. כאילו השוק עלה, אבל רק 7 מיליארד חזרו. 35 מיליארד, הרוב המוחלט, נשאר בחוץ. מה זה אומר? זה אומר שלציבור אין אמון בממשלה, לציבור אין אמון בתפקוד הכלכלי, לציבור אין אמון במה שקורה פה. כמה הבורסה עשתה נגיד מאז 2020, אם אתה מסתכל ככה במקרו? מתחילת ינואר 2020, הבורסה בירידה של 15%. אבל עכשיו ירדה. זה קורה שקורה. אבל בוול סטריט, דרך אגב, המדדים, תיקח את ה-S&P, את האלה בלי הטכנולוגיה, הם ירדו גם 10-15%. הנאסד"ק עלה, מניות הטכנולוגיה משכו גם... רגע, נדב, שם יש הבדל. כסף, טראמפ הדפיס כסף או שאני טועה, והוא השקיע אותו, לכן זה הכל מלאכותי. הבורסה שם משקפת את המצב באמת? הבורסה לא משקפת שם את המצב באמת, אבל במשך למה שנדב אמר, הבורסה מנסה לחזות את העתיד. הבורסה היום ירדה בלמעלה מ3%. הבורסה מתחילה להפנים, גם הבורסה בישראל מתחילה להפנים שיש פה גל שני, שזה עוד ארוך, שהולכים להקשיח את התנאים, שהעסקים הולכים למטה. ואם הבורסה קיבתה שבאמצעות הזרמות הכספים והדפסת הכסף למשק, ואם יש לי זמן אני יכול לדבר על זה. לא, תגיד לנו מה הדבר, ארז, מה הדבר הראשון, ראש הממשלה מסתכל על התוכנית הזאת לפעמים, מה הדבר הראשון שראש הממשלה צריך לעשות עכשיו שאנחנו חלילה הולכים לסגירת המשק? מה צריך לעשות? שמעת את אבי חיימוב. כן. קודם כל, לחלק כסף. בין אם זה מענקים, בין אם זה הלוואות בערבות מדינה. מבחינתי, מענקים לא. הלוואות בערבות מדינה, כן, בערבות של עד 100%. תבין שהלוואות בערבות מדינה, עסקים צריכים להחזיר. הבנק פונה לעסק לפני שהוא פונה למדינה עצמה. תנו כסף. ארץ צדוק. אחר כך נדבר. ארץ צדוק, תודה רבה לך. נדב פרי, מכיכר התרבות, איך היה לך? איזה כיכר שאתה רוצה? היה על הכיפק, עכשיו אנחנו שמים מסכה בחזרה. חייבים. וזהו, וגם... חברים, תשמרו על עצמכם, ליטל שמש מווינה. תעביר לכם את החדשות המרכזיות של ערוץ 20. אנחנו מחר נהיה במקום אחר לגמרי. להתראות, ערב טוב.